יופי, אני רוצה להבין, מדובר פה בערב הראשון שלנו במאיירופן, אתה רוצה לספר לנו מה התוכניות שלך לערב זה? אנחנו מסיימים פה, עולים לחדר, עושים מפלחת. ואחרי זה אנחנו אש. צ'ייסר? צ'ייסר. ומתחיל הערב. ומתחיל הערב. תראה, היום זה כמו יום שישי פה. יעני, אתמול קראת אתה, והיום כאילו... שבת. כן, נו, זה אש, אחי, זה אש. רגע, שנייה, שאני אבין, בואו רק נסדר לצופים שלנו את עולם המונחים. קודם כל, נכון שאתה לא שבור בכלל? אני אש. צ'ייסר קטן? קטן. אנחנו נחזור אליכם אחרי הצ'ייסר. נחזור אליכם אחרי הצ'ייסר, כפרה עליך. כן, אנחנו חוזרים אליכם אחרי כמה דקות של הצ'ייסר. יוסי, אתה רוצה לספר לנו איך היה הצ'ייסר אתמול? איך אני נראה? צ'ייסר גמר אותי. לא יודע, כמה צ'ייסרים היו אתמול? לא יודע. לא זוכר. אבל אנחנו נחזור אליכם, אנחנו לא במצב של תקשר. כן, יוסי, ספר לנו איך היה היום. לא, אני לא במצב טוב. אורי, לא. יופי, אתה רוצה לספר לנו מה עובר עליך? אני לא במצב טוב. זה איך להיות חולה. רגע, זה שיצאת אתמול וקראת את העיר, נכון? כנראה בגלל הצ'ייסר. כן. כנראה בגלל זה. אני מאחל לעצמי לא להיות חולה מחר. נראה לי שזה מה שהולך להיות. אנחנו כולנו מאחלים לך רפואה שלמה. במקום שתהיה שמש, תראה מה קורה. יאללה, איזה עונש, תאמין לי. פשוט עונש. פשוט עונש. יופי, ספר לנו על הגלישה שלך היום. היום גלשתי אחרת. איך גלשת היום? איך גלשת היום? גלשת, השמועה אומרת שגלשת מהחדר אוכל בבוקר ישר למיטה. זה לא מצחיק, גלשתי מהספה בסלון, למיטה לאסלה. אוקיי. כדאי לכם לנסות בבית, זה יכול להיות מסוכן, אבל כדאי לכם הבנתי. לנסות. גלשת עם קסדה, אני מקווה. עם קסדה, עם הכל. ווקי-טוקי בתדר הנכון. ווקי-טוקי בתדר הנכון. אני לדעתי מה שכדאי, זה להפוך את המצלמה רגע ולשאול אותך, אורי, איך אתה גלשת היום? אני גלשתי ישר במיטה, אחי. הייתה לי גלישה מצוינת היום. בלי שום בעיה. אבל מה שכן, מחר אנחנו אש אבל. אבל אנחנו חוזרים מחר בבוקר ואנחנו אש. אש. יופי. אתמול קראת את העיר? חבל לך על הזמן. כן. הוודקה פה, אני לא יודע מה שמים בה. כן, זה אתה טירוף. שותה כמה צ'ייסרים, אתה ישר הולך לישון. פשוט טירוף. אתה לא להבין. אני מבין שעברת מבר לבר אתמול. עשית איזה 10 ברים בערב. ברגו, הלכתי לחרקירי. אוקיי, הלכתי הבנתי. לבר במלון, אבל היום... היום? הוא ניקח אתכם לסיור במועדון שלנו, שאנחנו מבלים בו כל השבוע. יש קרנבל רציני היום. הבנתי, אוקיי. אנחנו נעבור איתך. אז אנחנו מצפים לאקשן של היום בערב. היום זה האש האמיתי. היום זה האש האמיתי. עד היום זה האש בכאילו, היום זה האש האמיתי. רק שימו לב, רגע, שנייה, שים לב למזג האוויר. אני לא יכול להביא את המצלמה, זה תוקע לי את הפריימים הסדרתיים. אנחנו מאמינים לך אבל, זה בסדר. לא בטוח איך אנחנו נחזור היום. בסדר. אנחנו עוד נחזור אליכם. יוסי, ספר לנו איזה מילים בינלאומיות למדת היום. לסבית זאת מילה בינלאומית. כן. איך היה היום הגלישה היום? אתה שבור? באמת אני שבור לי את הצלע. אני יודע, יש איזה סטטוס בפייסבוק. אנחנו נעשה, יש עוד אנשים בסרטון הזה, יש את ברק בן דוד שלי. אני לא יכול לשבור פריים. אני לא יכול לשבור פריים. אבל זה בערך מה שקורה לשבורי היום. עכשיו, מה בתוכנית לערב? היום בערב יש לנו מה? שלוסל, ארינה. שלוסל ארינה?
ברקן, מה? רגע, קח, תייחצן. חבר'ה, מה הראינה היום? בסופגניה. מסיבת חנוכה. מחליף את זה בצ'ייסרים. כמו יש את שי רזיאל. שי הוא הגיידר שלנו היום. הבנתי, זה אחרי... זה אחרי... לא לעלות את הסרטון הזה לקצה, זה נשאר אצלנו. יעבוד לך. אנחנו נעשה לו בלינקים אחרי זה על הוויס, אל תדאג. אוקיי, פיפ פיפ פיפ. למה אתה רוצה מחזיק? בקיצור רגע, יוסי, אז מחר לאן? מחר לאן? באדן. די, אורי, די. אנחנו חוזרים אליכם אחרי ההיעדרות של איזה יומיים. ההיעדרות הייתה מוסברת אבל, נכון? מבחינתי? כן. ערב אחד היה... שכחתי. והתחלת... מבחינת הייתה מדהימה. נורא נהנינו שם. חולי הביצים. ונעצור, ונחתוך את המילה ביצים. התחלת לדבר על ההבדל בין התיאוריה לפרקטיקה. אני חושב שהגענו היו הרבה מאוד תוכניות. המון. מה קרה לתוכניות? שאני חושב על זה, נכון? עברנו בין זה שיש הבדל בין מה שתכננו לבין מה שהגיע בפועל לשטח. זה לא מה שקרה. קצת הבדל, קטן, בקטנה. כן, כן. אבל היה יום נורא כיף. היה אש. אחלה מקום. השתזפנו. הערב אנחנו יוצאים לקרוא את העיר רגע לפני שאנחנו חוזרים הביתה. אני אש. אש. 250,000 שקל בחודש? צנוע? צנוע מאוד. יופי. המנכ"ל מרוויח 250. מה? אתם ידעתם שעמוס ספיר הרוויח 250,000 שקל בחודש? אני רגע רוצה לשאול אותך לגבי עקרונות הסקי סטלה. זו משכורת צנועה. אני מבין שהחלטת לאמץ היום את עקרונות הסקי סטלה. איך זה בא לידי ביטוי? אני לא הולך לעשות סקי. טוב מאוד. הבנתי. ברילקס. ברילקס. רילקס, נראה קצת תוכניות. נשאר קצת, נאכל קצת. אפשר לעשות אי שלג. אני לא יצא החוצה. אפשר לעשות שלג. אני לא יצא החוצה. הבנו אותך. הטמפרטורה של הגוף שלנו, בשביל לחזור בריא. פער עליך. וזה עקרונות הסקי סטלה מאת אורי בלום. פער עליך. ישר הלכת לאן? הוא מתיישר. אז הגענו לפרק הסיום. אנחנו רוצים. אמרת, אני מחכה להגיע לארץ לראות מה התגובות על כל הסטטוסים שלך. נראה לי אני גמור. ספר לו כמה פעם הגיע הזמן שנשתתף בסרטון גם לשאר חברי החופשה. אהוד ברק ומיכאל. הוא לא מבין את הדבר. שי רזיאל. מפיק הסרט, אורי בלום. גם היה כיף. אנחנו מתחילים עם טוקיה גם בשנה הבאה. מתי קמים מחר? גם אש. 6:30 לאסוף אותנו. תעיר אותי ב-6:20. נתראה בטומורלנד.